ככה תשנו בחינם בכל מקום בעולם. ככה אני ישן בחינם. שימו לב, זאת הסוויטה המטורפת שלי. שימו לב כמה היא מרווחת, יש לי פה כל מה שאני צריך עם הנוף המטורף הזה. המטבח המטורף שלי, כי אין כמו לבשל לעצמך באמצע היער. ועכשיו, ברוכים הבאים לשירותים שלי. שימו לב איזה שירותים מפנקים. כל מה שאתם צריכים לעשות במסלול טיול שלכם, לא משנה אם זה בארץ או בעולם, זה לחפש במפה חניון קמפינג ולהקים בו את האוהל שלכם, וזהו. אתם ישנים באוהל בחינם או מלון שעולה מאות שקלים ללילה. תרשמו לי בתגובות. ככה תשנו בחינם בכל מקום בעולם. ככה אני ישן בחינם. שימו לב, זאת הסוויטה המטורפת שלי. שימו לב כמה היא מרווחת, יש לי פה כל מה שאני צריך עם הנוף המטורף הזה. המטבח המטורף שלי, כי אין כמו לבשל לעצמך באמצע היער. ועכשיו, ברוכים הבאים לשירותים שלי. שימו לב איזה שירותים מפנקים. כל מה שאתם צריכים לעשות במסלול טיול שלכם, לא משנה אם זה בארץ או בעולם, זה לחפש במפה חניון קמפינג ולהקים בו את האוהל שלכם, וזהו. אתם ישנים באוהל בחינם או מלון שעולה מאות שקלים ללילה. תרשמו לי בתגובות.